טוב מאוד שאנשים במקום לבזבז את זמנם על עניינים שלא מועילים כלום, אז מעדיפים לבוא לשמוע שיעורי תורה, זכות גדולה. אחד הדרכים שאדם שופט את האדם ביום פטירתו על העולם הזה היא כמובן לימוד התורה, לימוד תורה כנגד כולם. אז הרבה אנשים שהם אנשי עמל, עובדים, כל אחד בעבודתו, דבר ראשון שהם יטענו ביום הדין, לא יכולתי ללמוד, מה, אני איש משפחה, יש לי אישה, ילדים, צריך לפרנס אותם, משלם לי ישיבות, שכר דירה, הכל יקר, היוקר יאמיר, גם עם העבודה שאני עובד, אני בחובות, וככה נלחם במשכנתא וכו', מה, אני עוד יעזוב הכל וילך ללמוד? הרי זה טענה, נכון? כמעט כל אלה שעובדים יטענו את הטענה הזאת. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד להם, בסדר, אז עבדת למחייתך, אבל מה עם קביעת עיתים לתורה? אז הוא יגיד, טוב, בטח שרציתי, מה, אבל אני מגיע לשיעור, אחרי 10 דקות נרדם, כי אני כבר עייף. כל היום נסעתי במסעית, באתי עכשיו, ואני צריך לשבת שעה להחזיק את העיניים פתוחות, הראש כבר לא עובד. אז גם זה טענה. יגידו, טוב, באמת אתה עבדת קשה, החיים לא היו קלים עבורך. אבל בוא נראה אם הטענה שלך היא אמת או שזה רק תירוצים. איך ניתן להוכיח? יראו לו את ימי העצמאות. איך אומר הרב מיר אליהו? יום העצבנות. יראו לו את יום העצבנות. מה עשה ביום העצבנות? אם רואים אותו ככה בלי חולצה עם הסיגריה והמנגל, יום הנפנופים, במוזיקה, בעומר וכל זה, ולא תורה, לא כלום. תודה. ירשיעו אותו בדין על כל החיים, על הביטול תורה. והוא אבוד, הוא יהיה מסכן, כי לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. זה אפילו התרנגול בחוץ מבין. ואמר, כן, אמן. אתם שומעים? אבל אם יראו שבימי החופש, יום הבחירות, יום העצמאות, אני יודע מה, כל מיני ימים, חול המועד, ששם הוא חופשי מהעבודה, אז רואים שבאמת הוא בא ולומד ורציני ואומר, חלבה שכל יום היה ככה, אז יקלו איתו בימים האחרים שהוא היה, הוא היה נוס לעבוד, מה יעשה? היה צריך לעבוד. אבל אם רואים בימים כמו היום שהוא לא פותח ספר, לא שום דבר, רק מעניין אותו שטויות, כל הטענה הזאת שעליה הוא בונה, עליה הוא בונה ביום הדין, בשנייה ירסקו לו את זה, בדקות הראשונות של המשפט, יגידו לו, כולך בלוף. ולכן, היום זה יום קריטי של הרבה בעלי בתים. הם אפילו לא יודעים כמה. כי הקדוש ברוך הוא הרי הוא לא פרייר, אי אפשר לעבוד עליו. זה לא איזה שופט שמאלני פה, והם מספרים לו סיפורים, לפעמים תופס. הקדוש ברוך הוא כל יכול וחוקר כליות ולב, ואי אפשר לעבוד עליו, ואי אפשר לעבוד עליו גם במחשבה. הכל הוא יודע מי אתה, מה אתה, ויודע את האמת שלך. זה שהקדוש ברוך הוא יודע גם בלי שתטען, גם בלי זה, הוא כבר יודע מי אתה, רק מה. בשמיים, בבית דין של מעלה, המשפט הוא בדיוק כמו פה. יש סנגור, יש קטגור, לפעמים מביאים עדים. היה איזה פעם איזה חילוני אחד שמת מוות קליני. ואמרו לו, מה היה? הוא אומר, אני באתי לשמיים, פתאום אני רואה שאני במשפט. ואיזה טענות היו נגדי, נבעלתי, אמרתי, וואלה, ידעתי שאני כזה רשע. ופתאום הגיע הרב כדורי, עכשיו הרב כדורי, אז הצל היה חי עדיין. פתאום הרב כדורי הגיע. אז אמרו, מי יבוא, ייכנס הרב יצחק כדורי, בבקשה, להעיד בעד הנאשם. אז הוא אומר, מה איך הרב כדורי בא להעיד עליי בכלל? הוא מכיר אותי בכלל? אני לא, הוא לא מכיר אותי, מה פתאום? פתאום בא הרב כדורי, אומר, פעם הוא היה אצלי בנחלת יצחק שם, שבעת המקובלים, עשו ערב התרמה, והוא קנה בקבוק יין, לא זוכר מה זה היה, $1,000, $1,000, ובאמת בכספים האלה היה תורה. אז אני באתי ככה לדבר בעדו. הוא אומר, אז אני פתאום הזכרתי שאיזה חבר לקח אותי שם ותרמתי, באמת קניתי איזה בקבוק עם הקדשה שם וזה. זאת אומרת, הרב כדורי היה חי בעולם פה, והנשמה שלו הביאו אותה למשפט של הבן אדם הזה,
הוא היה צריך להעיד עליו, במקרה הזה הוא התבעדו. לפעמים זה נגד, אם עשית עוול לאיזה מישהו, פגעת באיזה תלמיד חכם, מביאים אותו למשפט שיגיד איזה צער נגרמנו ממך. כתבת עליו באינטרנט, לכלכת עליו, המצאת עליו עלילות, סיפורים, טבעת אותו בבית משפט חילוני. אין עבירה יותר חמורה בעולם מלטבוע יהודי בבית משפט חילוני. אין דבר יותר גרוע מזה. ואין גם עונש יותר גרוע מזה. בן אדם כזה הוא מנודה לעד ולעולמי עולמים, נקרא מוסר. לא מצטרף למניין, אסור להגיד לו שלום, אסור לשבת לידו, אסור להתחתן עם הילדים שלו. בן אדם מחוק לעד ולעולמי עולמים, אתה יודע מה, אתם יודעים מה זה? לקחת בן אדם לבית משפט חילוני, כמו שעושה לי עכשיו ראש הממשלה לשעבר, הוא לא יודע מה הוא עשה לעצמו, הוא מנסה להתנקם בי על איזו מילה שאמרתי עליו. הוא חושב שהוא חכם, הוא הרס, אם היה לו סיכוי לעולם הבא, אם היה לו, ודאי שהוא עבד. הוא הרס לעצמו. אין שום היתר, תראו תשובה של הרב עובדיה על מה זה לטבוע בערכאות. אדם ימות ולא יטבע בן אדם אחר בערכאות. לא, לעולם, אני זוכר שאני לפני שנת 91 למניינם. הייתי, אז הייתי עדיין בנקאי בניו יורק וזה ככה, הייתי סוכן של בנק. ויום אחד באתי לבקר איזה ישראלי אחד שהוא נשאר לגור אצלי איזה יומיים, לא היה לו אפילו להיות, מישהו שאל אותי אם הוא יכול לישון אצלי, היה לי איזה חדר, איזה אילן אחד. וסידרתי לו עבודה במקרה בקר ראש, הלכתי לשטוף את האוטו בקר ראש, ראיתי כולם ישראלים. אמרתי, אם אתם צריכים פה איזה מישהו שלי, איזה בחור אחד ישראלי, הוא מחפש עבודה, תשלח אותו. שלחתי אותו, דיבר עם הבעל הקר ראש. הבעל הקר ראש הזה, זה היה אחד האנשים הכי כופרים שראיתי אי פעם. ביום כיפור משלם כפול לישראלים לבוא לעבוד. לבוא לעבוד, משלם כפול, להעביד אותם בימי כיפור. הוא עצמו היה אוכל טרפות, חזירים, כופר, אתאיסט. ואחרי, הקטע הכי מצחיק, שהשם שלו היה כפרי. כפרי, זה השם משפחה שלו. בקיצור, הכפרי הזה היה לו כמה תחנות שטיפת מכוניות שם בניו יורק, ואני שלחתי את האילן הזה ומצא אצלו עבודה. עכשיו, כשבאתי לבקר את האילן הזה, הוא ראה אותי עם חליפה ועניבה, אמר לי, ומה אתה עושה? כאילו, אני סוכן של בנק וזה. אתה אומר, כנס אליי, אני גם רוצה לדבר איתך. מציע לי עבודה. אומר לי, תשמע, אני צריך פה קידום מחירות, אתה אמרת שאתה סוכן של בנק, בוא אני אעשה איתך עסקה, תתחיל להביא לי חברות, לימוזינות, כל מיני כאלה, ואני אשלם לך אחוזים לפי השטיפות. הגענו להסכמה שאני אקבל 10% ממה שייכנס. אז הייתה שטיפה, אז עולה 4.5 דולר, אני חושב שזה 12 דולר, לא יודע כמה. אבל אז היה עולה 4.5, אני הייתי צריך לקבל 10%, 45 סנט על כל שטיפה. עכשיו, הוא לא חלם שאני אביא לו 125 חברות, שבכל חברה יש 500 לימוזינות, 400. אז פתאום נהיה לה תורים של שני בלוקים. כולם, עשיתי להם כרטיס עם ברקוד, 4.5 זה היה מחיר הנחה, המחיר הרגיל היה 6, 7. אמרתי להם, כל מי שמכם בא עם הכרטיס הזה, קבל את המחיר הזה. ככה איזו תקופה באמת שילמו לי, ככה שילמו לי. בסוף יום אחד הוא קורא לי הכופר, חזק וברוך, אומר לי, תשמע, אני משחרר אותך מתפקידך. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, אין לי צורך יותר בשירות שלך. בסדר, אין בעיה, אבל אתה חייב להמשיך לשלם לי עמלה. לא, תשמע, מה פתאום? מה, חתמנו על כזה דבר? אמרתי לו, זה דבר פשוט וברור. הביזנס שאני מביא לך, ממשיך להניב רווחים, וצריך לתת לי את 10%. מה הוא אומר לי? לא, אני בכלל לא בטוח שזו עסקה משתלמת. הם תופסים לי עכשיו את כל התור, אנשים שמשלמים מחיר מלא, כבר לא רוצים לבוא. אני לא כל כך בטוח שזה ישתלם לי. מאות נהגים ביום שוטפים אצלו, מאות. ביום. איך אומרים? גזל את הכל וזרק אותי משם. עכשיו אני... היה לי עליו קלף שיכולתי לגמור לו את החיים. כי הבחור הזה ששמתי שם לעבוד, הוא הדריך אותו איך לרמות שם את מס הכנסה וכל מיני דברים.
באמריקה להסתבך עם מס הכנסה זה יותר גרוע מלהיות רוצח. מחמירים איתך יותר מרצח. אלא אם כן רצחת שוטר, אז ממש על דבר כזה הם משתגעים. אבל אם רצחת מישהו אחר, בסדר, עשית עבירה. ואם הסתבכת עם ממשלת ארצות הברית, הלך עליך. אז אני יכולתי בשנייה לגמור לו את החיים, והוא היה מפסיד את כל העסקים שלו והכל. ובאתי לרב, רב אשכנזי צדיק, אני לא ידעתי, מה ידעתי תורה, הייתי בתחילת דרכי שם. אמרתי לו, הבן אדם גוזל ממני אלפי, אז זה הרבה כסף, אלפי דולרים כל חודש. זה כסף שצריך להיכנס לשנים בלי עבודה, כאב לב גדול זה. אמרתי, אני יכול עכשיו להוציא ממנו את הכסף, והוא ישלם על זה ביוקר אם לא. ואז הוא אמר לי את המשפט הזה, אומר לי, עדיף לך למות 100 פעמים, ולא למסור אותו לשלטונות. כי מי שיפסיד מכל זה, זה אתה. הוא אולי יישב בכלא כמה שנים, אולי יפסיד כמה מיליוני דולרים, אבל זה כעין וכאפס לעומת מה שאתה תפסיד. הציל את חיי הרב הזה. הוא עד היום חי, שיהיה בריא, הוא בן איזה 93 כבר. הוא הציל את חיי. אני לא ידעתי מה זה מוסר. מי היום פה בארץ יודע שיש כזה דין מוסר? רוב הדתיים לא יודעים את זה. תובעים חופשי פה בבית משפט, כל הזמן תביעות. יש אפילו רבני, אני לא יודע מאיפה הם באו, איזה טיפשות, שטבעו פה אנשים בבתי משפט חילונים והוציאו מהם כספים. דרך אגב, שתדעו שגם אם אתה תובע מישהו, וגם אם בדין תורה הגיע לך הכסף, נגיד ראובן גזל את שמעון, שמעון עשה עבודה, 50,000 שקל רווח. שמעון לא, ראובן לא משלם לו. הוא גזלן. שמעון מגיע לו 50,000 שקל. הוא עבד על הכסף הזה, הוא לא משלם לו. תבע אותו בבית משפט חילוני, והשופט החילוני ציווה שראובן חייב לשלם לו 50,000. וראובן שילם לו, פוחד מבית משפט, ממשטרה. הכסף עכשיו ביד של שמעון, גזל גמור. הוא ישלם על זה בשמיים כאילו הוא שדד בן אדם. אפילו שזה מגיע לו. למה? כי זה בא מבית משפט שהוא נגד התורה, שהוא כופר בקדוש ברוך הוא, מה שנקרא חוקות הגויים. ברגע שאתה הולך לבית משפט חילוני, אתה, איך אומר הכותב הרב עובדיה שם, אתה מייקר שם את השופטים שהם כולם בורים ועמי ארצות. ראיתם את נשיא הבג"ץ, לא יודע להגיד שמה ישראל אפילו, אנלפבית גמור ביהדות, שהוא אומר, אני מצער על כך. מה זה אתה מצער על כך? אין לך את כל החיים ללמוד, למדת את כל השטויות שבעולם, והדבר שהעולם עומד עליו, שזה התורה, לא פתחת. הבנתם למה הם כל כך שונאים את התורה? הם לא יודעים מה זה. אם הם היו יודעים מה זה התורה, מי שיכול לשנות תורה, מי שיודע מה זה תורה. זה לא... אני, יש לי אלפים, בלי סוף, של גויים שמקשיבים לדרשות באמריקה באנגלית. תסתכלו פעם ביוטיוב, מי שיודע לקרוא אנגלית, תראו את התגובות של הגויים, מה הם כותבים על התורה, על היהדות, איזה קידוש השם, איך הם משתגעים, הם מכורים, כותבים, אני מכור, אני לא יכול להפסיק דקה, אני לא יכול, עכשיו אני אמרתי להם שאני נוסע ל3 שבועות לארץ, אנשים בוכים רציניים, בוכים, no, please, don't go, למה אתה הולך? אני רגיל כל יום לשמוע דרשות, מה יהיה? גויים! וחלקם ערבים גם, לא רק נוצרים. מכל העולם, בסדר, לא צריכים להאמין לי, תסתכלו ביוטיוב, בדרשות באנגלית, בכל דרשה יש לך לפחות 10 תגובות כאלה. שהגויים כותבים, הרב שינה לי את החיים, התורה שינתה לי את החיים, אני בן אדם אחר, אני זה. אי אפשר לדעת מה זה תורה ולשנוא אותה, זה בלתי אפשרי. אלא מה, מי שלא יודע מה זה, שונא. כי הוא רואה בזה כמטרד, כאויב. אבל הדבר הכי חמור, לא לשכוח, זה דין מוסר, מי שלוקח בן אדם, או שמוסר ממונו של יהודי לשלטונות. מתקשר, אתם יודעים, שמעתי פה בארץ עשו כזה דבר שנקרא מלשינון. אמרתם מה זה או לא? מספר, אתה מתקשר, מלשין על מישהו שהוא לא שילם מיסים, אם תפסו אותו ולקחו ממנו, נותנים לך כך וכך אחוזים. במקום לעורר אהבה פה בעם, במקום לעורר הרמוניה ושלום, הרי החוסן של אומה זה היחסים בין האזרחים. אם כולם שונאים וזאבים זה לזה,
אין למדינה הזאת תקומה. זה גם בלי דת מבינים. תסתכלו אצל הערבים. הערבים לא מתקדמים מילימטר כבר 50 שנה. בכלום. לא מתקדמים, רק הולכים אחורה. מצרים, קטסטרופה מה שהולך. שם לוב, קטסטרופה. עיראק, ממוטטת. איראן חזרה 1,000 שנה אחורה בזמן. לבנון, גמורה לגמרי, אין לה תקומה. כל המדינות הערביות, כולם מפוררות, כולם אוכלים זה את זה, כולם רוצחים זה את זה, כולם שונאים זה את זה, כל התרבות מבוססת על סינס, שיעים, סונים, כולם שונאים את כולם. הם לא מתקדמים בשום דבר. אין להם הצלחה בשום דבר. הם לא מייצרים שום דבר, הם לא ממציאים שום דבר, כלום, חוץ מפלאפל ומוזיקה טובה וחומוס, שום דבר שם לא מתקדם. ואנחנו, עם ישראל, אין עם שהשפיע על העולם יותר מעם ישראל. כל העולם השפענו, עם הספר. הורדנו סיביליזציה לעולם, הורדנו חוקים, הורדנו הכל, רפואה, פילוסופיה, מה לא, מה לא? כל העולם בלי היהדות לא שווה גרוש. זה הגויים מודים. זה הגויים מודים. יש איזה סופר ספרדי, הוא כתב, איזה טעות עשינו. הסופר הספרדי כתב, הרגנו את האומה הכי חשובה בעולם שתרמה לנו סופרים וכישרון וטכנולוגיה ואת כל החוכמה שלהם ועזרה וכל זה, וקיבלנו במקומם אומה, מי מדבר על הערבים, על המוסלמים, שהתכבשו את כל אירופה, שאין בהם שום תועלת, ורק אלימות, ורצח, ותוקפנות, וברבריות. הוא כותב, הגוי הספרדי, היה לנו יהלומים, הרגנו את היהלומים, קיבלנו במקום היהלומים זבלים. הוא כותב ככה, לא אני, שלא תגידו, אני אמרתי. תקראו את המכתב שלו, תקבלו אליהם. אבל עכשיו זה כבר מאוחר, הוא אומר, אנחנו מגן עדן הפכנו לבית קברות, אין לנו עתיד, הלכה אירופה. תלכנו בברצלונה, מה קורה שם, תלכו תראו מה זה, תלכו בלונדון, תלכו בפריז, תגיד משהו נגד הערבים או האסלאם, 10,000 מכוניות תוך שעה נשרפות. שם אין שפה אחרת, תתעסק איתנו, נעביר את כל המדינה. תגיד מילה נגד הנביא מוחמד, ישרפו את אמא שלך. אין להם דין ואין להם דיין. מיד האלימות פורצת, רועדים מהם. הגויים לא יודעים מה לעשות, עכשיו אין להם את הרמדאן שלהם, יש להם מזיון שמתפללים ברחובות. אפילו במנהטן, סגרו את הבלוק הכי, הכי, הכי עסוק במנהטן. אלפי מכוניות עוברות שם בדקה. באמצע הכביש, אלפים, יושבים, מתחילים להתפלל. לא מעניין אותה, משטרה, רשות, כלום. החליטו עכשיו להתפלל באמצע כביש סואן, כביש של איזה 5-6 נתיבים לכל כיוון. שם הם סוגרים את הכביש, אנשים יושבים שעה, הגויים האמריקאים יוצאים מדעתם באמצע יום עבודה. יש להם פגישות, עניינים, עסקים, יושבים שם תקועים, והם לא יודעים מה לעשות. זה התוצאות של הדמוקרטים, מה שנקרא שמאלנים, הליברלים, שמחריבים את כל העולם כולו. רואים פה עכשיו דוגמה מה הם עשו פה במדינה, את הנזקים שהם עשו בשלושה חודשים, אי אפשר היה לעשות בשלושים שנה, מה שהם עשו בשלושה חודשים בנזקים, והם ממרידים את כל העולם נגדנו גם. משכנים את ארצות הברית, משכנים את האירופאים, את כל העיר, מזרימים פה כספים כדי להילחם בימין. לא אכפת להם שהמדינה תתרסק, תתמוטט. הם מעדיפים שהחמאס יהיה בכנסת וישתלט על המדינה מאשר הימין. עד כדי כך הם שונאים את נתניהו ולוין וכל שאר העוסקים במלאכה. אתם רואים את זה בעיניים. אמר אולמרט, צריכים לצאת עם נשק לרחובות. אהוד ברק, כל אלה הכופרים מעודדים אלימות, להשתמש בנשק. אמרו להשתמש בנשק. צריכים לעבור למעשים ולא נוגעים בהם. ואני דיברתי על פרשת השבוע, זמרי בן סלוב וזה שפנחס הרג אותו בגלל שהם הגויה, ואמרתי לה בסוף הקטע שהסברתי שם את העניין שפנחס השיב את חמתי, אני קורא מה כתוב בפרשה, אמרתי, מה זה זמרי? מה, נהיית רפורמי? מה אתה מביא את הגויה ליד משה רבנו למחנה, ליד כולם?
מה זה? מה? אתה רוצה לעשות עבירות, חסר מקור לזה. מה אתה מביא את הגויה ליד משה? כולם עומדים ובוכים. מי מביא גויה ליד גדול הדור, משה רבנו? איזה מין דבר זה? נשיא שבט שמעון. לא נתפס. אז אמרתי, מה, נהיית רפורמי? מה, נהיית בנט? שלחו לי בלשים. מסית לאלימות, תביעה פלילית. שמעתם מה זה? קגב פה. אנשים פה צועקים, מתבחל יהוד, לא ננוח עד שלא נשחט אתכם, מדברים ברעיונות פה לטלוויזיה, מראיינים פה ליד הכותל, את הערבים שם בשכונה ממול הכותל, מראיינים אותם, אזרחי מדינת ישראל, לא ננוח עד שלא נשחט אתכם, ביום שאנחנו נשתלט פה אחד מכם לא יישאר. זה הסתה לאלימות, זה כבר אלימות בעצמה, זה כבר איומים ברצח, לא נוגעים בהם. אבל הרב איזה סיפר על פרשת השבוע, רוצים למרר את חייו. ובסוף אומרים שיש כאן עצמאות. עצמאות למי? למי יש כאן עצמאות? הכל בלוף אחד גדול. אבל רבותיי, עם כל הרשעות שלהם וכל מה שהם עושים, צריכים לזכור דבר אחד. נכון שאנחנו הלב כואב, והאכזבה הולכת וגדלה, והתסכול הולך וגדל, אבל אנחנו אסור לנו לרדת לרמתם. אם אנחנו ננקום בהם, והם ינקמו בנו, ואנחנו ננקום בהם, והם ינקמו בנו, בסוף גם אנחנו וגם הם, ביחד, נרד חיים שאולה, חס ושלום. הם יקבלו את שלהם, בורא עולם מוסר עם כל אחד דין וצדק, לטוב ולרע. אבל למה שאנחנו נרד יחד איתם, סוס ורוחבו רמה וים? למה שאנחנו נרד איתם? והראיה, הקדוש ברוך הוא אוהב שלום. מה הראיה? דוד המלך, שהיה צדיק יסוד עולם, אחד האנשים הכי אהובים על הקדוש ברוך הוא בהיסטוריה, לפעמים היה מנצח במלחמה, לפעמים היה מפסיד. כי החיילים שלו לא היו מאוחדים כולם. לא הייתה אחדות ביניהם. אחאב שנו על הקדוש ברוך הוא, מחתי הרבים, עושה עבודה זרה בכל הארץ, אשתו רשעית, איזבל, כשמה כן היא. פעם הייתה פה איזה רשעית אחת, קראו לה שולמית אלוני. שם רשעים ירכב בריבוע. והקדוש ברוך הוא נתן לה עונש גדול, הבן שלה חזר בתשובה. תשאלו, מה זה עונש? ואם יש משהו שיציל אותה בעולם הבא, זה הבן הזה. לא יציל אותה בכלום. כי היא מיררה לו את החיים ועשתה כל שביכולתה שהוא לא יהיה דתי. לכן זה לא נחשב לה. אם אבא רוצה שבנו יהיה רשע בכל מחיר, והבן החליט להיות צדיק, אבא יגזור על זה קופון? הוא עשה את כל שביכולתו להפוך אותו לגוי. אלא מה? הרבה מהשמאלנים האלה, כשמוך הוא נותן להם סתירה גדולה מאוד. הם אוכלים את הלב יום ולילה שהילדים שלהם חוזרים בתשובה, ועוד שמגיעים לעולם האמת אומרים וואו וואו איזה תיק יש נגדי. אבל אני זוכר שהדתיים אמרו שמי שיש לו בן צדיק זה יציל אותו ביום הדין, אז יש לי עוד תקווה. ואז הם חוטפים סתירה בפרצוף. אתה רוצה זכויות מהבן הזה? שכחת מה עשית כדי שהוא יהיה גוי? שכחת? הפכת עולמות כדי שלא יהיה דתי, עכשיו אתה רוצה לגזור עליו קופון? אתה חושב אנחנו פריירים פה? ואז הוא, איך אומרים בארץ? יצא קרח משני הצדדים. זאת אומרת, אתם מכירים את הקרחים, איך הם לוקחים מצד אחד ומכסים לצד השני? פה כבר אין לו איך לקחת. קרח משני הצדדים. זאת אומרת, אכלת אותה גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. בקיצור, השולי הזאת הייתה כל כך שונא תורה. עוד היא הייתה שרת החינוך. נו. אז פעם אחת דיבר איזה חבר כנסת משס בכנסת והצבן אותה, כי הוא אמר דברים של תורה, והיא אמרה לו, אתה מרתיח לי את הדם, אם אני הייתי אשתך הייתי מכינה לך תה ושמה בפנים רעל. ככה אמרה לו. בוא נגיד שאם חרדי היום היה אומר את זה למישהו, מיד הסתה לרצח, ניסיון לרצח, איום ל... היו מדביקים לו כבר איזה תיק. אבל היא אמרה לו, אם אני אשתך הייתי שמה לך
רעל בתה. מה ענה לה אותו חבר כנסת חכם? אמר לה, אם אני הייתי בעלך, הייתי מהר מאוד שותה את התה הזה. עדיף להיות מת 100 פעמים מלראות את הפרצוף איך שלך. קיצור, הרב עובדיה זצ"ל, כידוע לכם, הוא לא היה חנפן ולא היה בחיים נכנע בפני הרשעים. גם שאחד כיוון לו אקדח לראש, איזה שוחט אחד שבמצרים שחט טרפות, והרב עובדיה פסל אותו מלשחוט ואמר ששחיטתו נבלה, בא אותו אחד עם אקדח. אבל מתי הוא בא? במצרים הוא לא בא עם אקדח, הוא רק בא לאיים ככה. ואמר לרב עובדיה, לקחת לי את הפרנסה, אומר, אתה מאכיל אנשים טרפות, אף אחד לא יקנה מהשחיטה שלך. חלפו שנים רבות, אז הרב עובדיה, הרב הראשי במצרים, בינתיים הוא כבר חזר לארץ ונהיה דיין בבית הדין של פתח תקווה. פתח תקווה, מי יודע איך קראו לה לפני שהיא נהייתה פתח תקווה? הם המושבות, בגלל שהיא המושבה הראשונה שהחרדים הקימו במדינה. הרי החרדים הקימו את המדינה. אמנם מנסים למכור לכם שהשמאלנים הקימו את המדינה, אבל החרדים הקימו כאן את המדינה, לא לטעות. 1880-82, המושבה הראשונה שהחרדים הקימו זה פתח תקווה. איך קראו למקום, לאדמה? מלאבס. לא יודע מאיפה הוא בא, זה כנראה שם של גויים, שהגויים שהיו שם. ובהתחלה ניסו להקים יישוב במקום אחר, נכשלו, ואז הקימו שם במלאבס, וזה בעצם העיר המושבה הראשונה שעשו. כמובן שאנחנו קוראים לזה עלייה ראשונה, וב-1917 באו כל הקומוניסטים, כל החילונים מרוסיה ופולין, שונאי התורה, עם האידיאולוגיה הקומוניסטית שלהם, וזה נקרא עלייה שנייה, והם השתלטו פה על הכל. סתמו לחרדים את הפה, השתלטו פה על המדינה, ונגמר הסיפור. עשו פה מושבים, קיבוצים, הסתדרות, פנקס אדום, הפכו אותנו למדינה של גויים. אבל לפני זה, כל אלה שבאו מאירופה, כולם היו חרדים, תסתכלו בתמונות שלהם. כובעים שחורים, זקנים, פאות, יואל משה סלומון, זרח ברנט, שטמפרר, כל השמות האלה שאריק איינשטיין שם עליהם, שר עליהם בשיר שלו, תסתכלו אחד-אחד מהם בגוגל, כולם חרדים. עזבו את האירופה ואת החיי פאר שהיה להם, באו לכאן, הכל היה כאן ביצות, מלאריה, היו אנשים מתים כל יום פה, לא היו יודעים מה לעשות, אדם מקבל חום ומת, היו יתושים פה, הרי ביצות, מים עומדים, זה מביא מחלות. והם באו, סיכנו את חייהם, נטעו פה עצי אקליפטוס, שאבו את כל הביצות, שילמו כסף פה לערבים לעבוד אצלם בחקלאות, ולאט לאט הקימו מעל 30 מושבות, שזה היום התשתית למדינת ישראל. מי הקים את מדינת ישראל? החרדים. בלי החרדים לא היה חילוני אחד בא לפה. החרדים הקימו את המדינה, שאף אחד לא יעבוד עליכם, ותפיצו את זה לכולם, שיבדקו בעצמם, זה כתוב בגוגל, הם לא צריכים להאמין לי. החרדים הקימו את המדינה, והיום כל מה שאתה רואה זה אחרי שבאו הקומוניסטים והציונים והשתלטו כאן על הכל. הם בעצמם, הרבה מהם לא יודעים את זה, שהם שומעים את זה מקבלים אלה. מי המומחה מספר אחד לזה היום? הרב יוסף בן פורת. אין פרט בהיסטוריה שהוא לא יודע. גם מה שהיה באירופה בשואה הוא מומחה גדול, גם כל מה שהיה פה בארץ הוא מומחה גדול. כל שאלה בנושא הוא הסמכות. הוא אנציקלופדיה, הוא יודע את כל השמות, כל התאריכים, כל הפרטים, תעמיד אותו בכל מקום, תביא נגדו 1,000 חילונים, פרופסורים, דוקטורים, הוא מקמת את כולם בשנייה. למה? הוא אדם יסודי, תלמיד חכם, צדיק יסוד עולם, ראש ישיבה, 50 שנה לומד, לא יודע, 70 שנה לומד, הוא לא אדם חפיף, הכל אצלו יסודי. שם הוא יודע להגיד לך כל פרט ופרט. גם במלחמה, גם מה היה בכל עיר, והכל הוא יודע, הוא בקיא בזה. הוא מדבר, הוא גם אחד הדרשות אימם אותי, הוא הביא ספר של היטלר, יימח שמו, מתורגם לעברית, והוא הביא שם ציטוטים שהיטלר אומר שהסיבה שהוא שונא יהודים זה בגלל שהם עזבו את הדת ומורדים בבורא עולם. ומה שהם עשו ברוסיה והביאו שם את הקומוניזם ואת המהפכה,
עוד מעט הם יעשו את זה פה בגרמניה ויהפכו אותנו גם כן למדינה של כופרים. שומעים טוב טוב? ולכן חייבים להרוג אותם כי הם מורדים באל. לימדו אתכם פה בבתי ספר החילונים? כמה שנים שמעתם יום השואה, יום השואה? האם אי פעם הם נטלו אחריות על זה? הרי זה שעשה לנו את השואה אומר שהסיבה שהוא עשה לנו את השואה זה בגלל החילונים. הוא כותב בספר שלו, לא אני אומר. האם אי פעם ראיתם במערכת החינוך שהם אומרים חטאנו, אבינו, פשענו ונענשנו על מעשינו? עזוב בורא עולם, הרי הם לא מקבלים את בורא עולם. אבל הנה, עשינו משהו נגד הדת, והיטלר כעס עלינו והחליט שצריכים להרוג אותנו. הוא פחד שנהפוך את גרמניה לרוסיה. ונעשה לו שם גם כן, סוציאליזם וכל הדברים האלה. האם מישהו לקח אחריות? ודאי שלא. מישהו יקבל אחריות על זה? פעם איזה אחד אמר לי, אני לא מאמין באלוקים. אמרתי לו, למה? אומר, אם היה אלוקים, איפה היה בשואה? התחיל ככה להגיד לי את כל הטענות שלו נגד אלוקים. אמרתי לו, אתה רואה, אתה המאמין הכי גדול. כי אם לא היית מאמין, על מי אתה כועס? אתה כועס על הקיר, מה? עכשיו אחד אומר, אני תראה, אני לא מאמין שיש שדים. ואחרי זה מתחיל לדבר, מה השד עשה כך וכך? הרגע אמרנו שאתה לא מאמין בשדים, מה? תחליט, אתה מאמין או לא מאמין? אני לא מאמין באלוקים. איפה היה אלוקים בשואה? משמע, זה לא הגיוני, אם יש אלוקים שתהיה שואה. אבל אתה, יש לך טענות נגדו, אתה כועס עליו, נכון? אז בוא תלמד למה הייתה שואה. אבל מה זאת אומרת, אני לא מאמין? בגלל שאתה לא מקבל עכשיו דבר שהוא לא נמצא לך בהגיוני, אז אתה מסיק מסקנות? שטויות, הפוך, השואה זה ההוכחה הכי חזקה של התורה האמת. כל השואה מתוארת בפרשת וילך. שבוך הוא אמר למשה, יום אחד תהיה שואה. תסתכלו, תקראו שם. הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר ועזבוני ואמרו אין אלוקים בקרבנו אסתר אסתיר פניי מהם. כתוב שהגויים יאכלו אותם. כתוב שם הכל, הכל בדף אחד בפרשת וילך. ואתם יודעים מה הכי מדהים? בעמוד הזה שהשואה מתוארת בפרשת וילך הקדוש ברוך הוא הצפין את המילה השואה בדילוג שווה של 49 אותיות, שזה 7 כפול 7, שזה מוטיב שחוזר על עצמו בתורה כל הזמן, המספר 7. כל הולך בכפולות של 7. זאת אומרת, יש לך ה', 49 אותיות ש', 49 אותיות ו', 49 אותיות א', 49 אותיות ה'. המילה השואה מוצפנת בקטע של עמוד בתורה שמתאר שתהיה שואה. האם ייתכן מבחינה מקרית שיקרה כזה דבר? ודאי שלא. ודאי שלא. לא ייתכן כזה צירוף מקרים. השואה בתוך העמוד הזה מוצפנת. שמה, איפה שהתורה מתארת שתהיה שואה. אז מה אתה בא להגיד, שהשואה סתם הייתה? שזה טבע? שפתאום מחליטים כנגד כל הסיכויים לקחת תינוקות ולשרוף אותם ואנשים וזקנים ובלי שום היגיון, אנשים שעזרו כל כך למדינה מבחינת רפואה ומדע ופילוסופיה וכו', ופתאום נכנסת בהם כזו שנאה והם לא יכולים לראות יהודים ואין להם גרם של רחמים והם נפתחו למפלצות. אם היית הורג כלב יד גרמני, הוא היה יומיים יושב בוכה על הכלב. אז רגע, אתה כזה רגיש? ראית שהרגו כלב עכשיו? אתה לא מתפקד כבר יומיים. הנס, למה אתה לא אוכל? אני לא, אין לי מצב רוח. למה? ראיתי אחד הרג את הכלב הזה. ולקחו ילד קטן טהור, יהודי, שרפו אותו עכשיו בתנור. זה לא מפריע לך? איך זה ייתכן כזה דבר? אתה רואה שבורא עולם החליט להביא לנו את המכה הכי קשה שאפשר. זהו זה. וברגע שהוא החליט, בשנייה הם נהפכים עליך. ואותו דבר פה עם הישמעאלים. יעבוד אצלך 20 שנה במוסך, ייתן לך שירות של מלך. כן, אדוני, אין בעיה, יעמי. הוא בא, עוזר, מתקשר אליך, יש בעיה, יש נזילה, תבוא, חוסך לך כסף, נותן שירות מסור. כמה פעמים בדקת אותו, אף פעם לא נגע בכסף. מכבד אותך כמו מלך, פתאום קם, שוחט אותך, או שדורס אותך עם האוטו. ברגע שהשם מחליט,
מיד מסובב לו את המוח וקורה איזה משהו לא צפוי ונגמר סיפור. האם דבר כזה יכול אפשר להסביר בטבע? זה אי אפשר להסביר בטבע. אתה רואה שיש כאן פקודות משמיים. זה דברים שרואים אותם יום יום לנגד עינינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מברוך. בכל זאת רבותיי, צריכים לדעת דבר אחד. תהיה רפורמה, לא תהיה רפורמה פה בארץ, כנראה שלא תהיה. הערב רב כבר השתלט פה על כל חלקה טובה. כדי לעשות כזה דבר, המדינה תתפורר לאלף רסיסים. הם לא נותנים. הם מגובים במיליארדים של כספים שמגיעים מהעולם. השלטון פה, הבג"ץ, הבתי משפט, המשטרה, הצבא, הכל בידיהם. ההסתדרות בידיהם, הטייסים בידיהם, העמדות הכי חשובות פה במוסד, בשבק, הכל בידיהם, רופאים בידיהם, הם עם הערבים ביחד, נהיו יד אחת, ואנחנו כלום, הם לא סופרים אותנו בכלל, לא את החרדים ולא את הימנים ולא את המסורתיים. כדי לתקן את ה-30-35 שנה נזק שהם עשו פה יום יום דקה דקה, אי אפשר לעשות את זה לא בארבע שנים וגם לא ב-40 שנה. ועד שתעשה את זה, עוד ישפך פה דם ברחובות, באמת תהיה מלחמת אחים פה בסוף. ואם אתם חושבים, לא, אנחנו העם היהודי, זה לא עם אלים, אצל הערבים רוצחים אלפים ביום שיש ביניהם התגוששות, כמו שהיה במצרים, אתם זוכרים? שנפל מובארק, האחים המוסלמים, התחילו פרעות, מהומות, בסוריה 500,000 איש רצחו במלחמת אחים שיש שם. אבל אנחנו לא, מה אנחנו רוצחים? אנחנו נתחיל לראות אחד על השני, יהודים, על השכן, על החבר, על הפועל. זה לא הגיוני. נכון, באמת זה לא הגיוני. אבל אני רוצה להזכיר לכם שהדברים האלה כבר קרו בעם ישראל בדור שהיינו פי מיליון יותר צדיקים מהיום. בזמן בנימין, שבט בנימין, פילגש בגבעה, תסתכלו בתנ"ך, שבט בנימין נגד שאר עם ישראל, נלחמו מלחמת אחים, 50,000 איש מתו. רצחו אחד את השני, 50,000 איש. אז להגיד, זה לא יכול להיות, זה לא יקרה לנו, זה טיפשות מהדרגה ראשונה ובורות. שום ערובה אין. למה? כי השטן הרי אלוף בלהדליק דלקות. אתם רואים היום כל דיון אתם בלוויזיה שלהם אלה, ישר כבר מוכנים לרצוח אחד או שני, כללות, יזבל, אין כבר כבוד היום. ממילים, בשנייה זה דחיפות, אחרי דחיפות נהיה אגרופים, נפגע לו הכבוד, הוא לוקח משהו והורג אותך. מה זה היום? בשניות אנשים הורגים על חנייה היום, מה? תסתכלו כמה רציחות, אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, באין צדק. שאני הייתי פה, נגיד, בוא נגיד גיל בר מצווה, נגיד לפני 40 שנה, לא היה במדינה רצח אחד בשנה. לא היה. מבטיח לכם, תבדקו בארכיון. עד כדי כך שנרצחה חיילת אחת, לא עלינו, בשם רחל הלר, שם ביקום דמה. הדביקו תיק לאיזה מסכן אחד בשם עמוס ברנס, ישב איזה 18 שנה, בסוף זה לא הוא, הודו שזה טעות. הוא לא הרוצח, יצא, נתנו לו איזה פיצויים מגוחכים, 6 חודשים לאחר מכן הוא נפטר מסרטן. אמרו לו על כל החיים, בקיצור. הם היו חייבים להראות שהם מצאו את הרוצח, הדבישו עליו את התיק, לצערי הרב מלבישים פה הרבה תיקים על אנשים. אני רואה עכשיו מניסיון. הם מסמנים בן אדם, נגמר הסיפור שלו. אז את הרוצח של האמיתי כנראה לא מצאו מעולם, אבל בורא עולם כמובן יטפל בו, אין מה לדאוג בנושא הזה, כל אחד יקבל את שלו, אבל הארץ הייתה מזועזעת. שנים דיברו על זה, שנים, אף אחד לא האמין, מי יכול לרצוח בחורה חיילת בת 18-19. הקטע הכי מדהים זה שהיא הייתה הבייביסיטר שלי, שהייתי תינוק, הרחל הלר הזאת. והייתי החבר של אח שלה מאיר, בשכונה, שגדלנו ביחד.
וכולם היו בהלם על האבא שלה הדתי אחד בשם ג'אק, מרוקאי אחד, צדיק. רצחו לו את הילדה, אבל כל הארץ לא הפסיקה לדבר על זה, שאף אחד לא האמין שיכול להיות כזה דבר, שהיה רצח פה במדינה. היום כל שעה יש רצח פה. כל יום כמה רציחות. על מה? הורג את אשתו, זה הורג את ההוא, זה הורג את האי, זה הורג את זה. רציחות פה בכמויות. גם הביאו לכאן מעל מיליון גויים, שמביאים כאן תרבות של רצח, הרבה מהם מזרע עמלק. שם הורגים על כל דבר, ברוסיה וזה, אני לא צריך לספר לכם מה הולך שם. ונכנס פה התרבות הזאת, אין מה לעשות. אין כבר את הסייעתא דשמיא פה כמו שהיה לפני 30 שנה. ועם כל זה, אנחנו השומרי מצוות, אסור לנו בשום פנים ואופן להתפתות לעצת השטן ולהתחיל איתם מלחמות ואלימות וכל מיני דברים כאלה. למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא שונא מחלוקות ושונא פירוד ושונא מלחמת אחים. שונא. היי תגיד, אבל יש צד אחד צדיק, צד אחד רשע, אף על פי כן. השם יודע מי צדיק ויודע מי רשע. אף על פי כן הוא לא רוצה שיהיה פילוג. וראינו את זה כמו שנתתי דוגמה מדוד המלך. דוד וחייליו כולם צדיקים, אבל לא היה ביניהם אהבת יתר. האחדות לא הייתה. היו מפסידים בגלל זה לפעמים במלחמה. ואחאב הרשע, שאשתו קראו לה איזבל, שהרב עובדיה אמר ששולמית אלוני זה גלגול של איזבל, ושביום שהיא תמות צריכים לעשות מסיבות בכל הארץ, ככה הרב עובדיה אמר בדרשה. העיתונים פה יצאו מדעתם. איך זה הרב הראשי ככה מדבר על חברת כנסת? היה לה איזה שותף, יוסי שריד, יותר גרוע ממנה. הוא והיא ביחד, אחאב ואיזבל, ממש. הרב עובדיה אמר, רבותיי, בתור אישו, הרב הראשי בישראל, קבל משכורת מהמדינה. הוא צריך להיזהר מה הוא אומר, הרי הוא מייצג את המדינה איכשהו. למרות שהוא בז לרשעות של כל הרשעים האלה והאתאיסטים, בכל זאת הוא צריך לעשות להם חשבון, הוא עובד בשבילם. אבל הרב עובדיה לא עשה להם גרם של חשבון, אמר להם בפנים, פעם אמר על ראש הממשלה, יש לו שכל של קוף. רעשו פה וגעשו. היום אתה רק אומר איזה מילה, עכשיו שוחטים אותך. צפצף עליהם, אמר להם את האמת בפנים, ולא עניין אותו כאו זה מה הם חושבים. אתם יודעים מה זה לבוא ולהגיד בדרשה, ביום שהם ימותו צריכים לעשות מסיבות פה בכל הארץ? שנאמר, בעבוד רשעים רינה. פסוק בתהילים. לא רק זה, כתוב רשעים ישנים, טוב להם וטוב לעולם. קל וחומר מתים. אם הוא רק ישן 10 שעות עכשיו, טוב לעולם. 10 שעות העולם רגוע מהמעשים הנוראים שלו. זאת אומרת, כל דקה שהוא חי הוא מקלקל את העולם. אוכל בלי ברכה, אוכל טרפות, גונב, משקר, מרמה, לא מתפלל, לא מעריך, כפוי טובה, מתחמן לקוחות, כל מיני דברים שהוא עושה. כפול 70 שנה של עבירות, מטמא את העולם ואת הארץ. עדיף שישן. פעם איזה אחד אמר לי, אם היה איזה כדור, לתת לבן, הבן שלו היה בן 16, לתת לו עכשיו שישן 5 שנים עד גיל 21. בלי היסוס הייתי נותן לו את הכדור, שם לו את זה בקפה. אמרתי לו, למה? אומר, אני כבר רואה לאן הוא הולך. דרדר מיום ליום. גיל הטיפש 16. תן לי לשים לו כדור שישן 5 שנים, כמו חוני המעגל. ישן. שיתעורר בגיל 21 שכבר השטויות יצאו מהראש. כי בן עכשיו עד גיל 21, מי יודע איפה הוא יגמור בעוד 5 שנים. ורואים כמה בני נוער יורדים מן הדרך לצערנו עם המכשירים הטמאים שגומרים להם על החיים. בשבוע אחד גומרים על ילד 20 שנה של לימוד תורה, מתבטל כלא היה. בתוך שבוע הוא נהיה גוי. תוך שבוע מוריד את הבגדים, זורק את הכובע, הכל. לא, כבר לא בא לו להתפלל, לא קם בבוקר, לא אכפת לו מקריאת שמע. ראה את כל הטינופת בדברים הנוראים האלה, הנשמה נלכדה אצל השטן. מה הסיפור? תן לו עוד שנה, הוא יהפוך לשמאלני שונא דת, כדי לתרץ את מעשיו. הרי איך אפשר שאתה יודע את האמת וחי כמו גוי,
אז הוא יתחיל למצוא סיבות למה החרדים הם ככה, ואבא שלו ככה, והרב שלו עשה לו ככה. איך הוא יתארץ את דרכו העקומה, איך? אז רבותיי, רק לסיום, יש לנו 5-6 דקות נשאר, אני רק רוצה להוכיח לכם שלמרות כל זאת, ולמרות שהם מתעללים בנו, ולמרות שהפכנו לשק חבטות, והם שונאים אותנו, גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות את התלמידי חכמים יותר מהשנאה שהגויים שונאים את היהודים, אומרים חז"ל. רואים את זה יום יום. ולמרות כל זאת,